פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת קורח. רש"י כותב, פרשה זו יפה נדרשת במדרש רבי תנחומה. פרשה הזאת יש הרבה מה לדבר עליה, הרבה, ובכל פעם יש לנו נושאים מחודשים, דברים חדשים שמוצאים סביב העניין הזה של קורח. אז בואו נתחיל בעזרת השם לדבר קצת על ענייני קורח ועדתו. בפרשת השבוע פותחת, ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי, ודתן ואבירם בני אליאב, ועון בן פלד בני ראובן, ויקומו לפני משה ואנשים מבני ישראל 50 ו-200, נשיאי עדה, קריאי מועד, אנשי שם. ויקהלו על משה ועל אהרון, ויאמרו עליהם רב לכם, כי כל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, ומדוע תתנשאו על קהל השם? רש"י הקדוש שואל, מה ראה קורח לחלוק עם משה? על מה בדיוק פרצה כאן המחלוקת? מה הוא ראה לחלוק על משה רבנו? הדבר ראשון צריך לדעת את העיתוי. המחלוקת הזאת באה לאחר חטא המרגלים. כפי שכתוב כאן בדברי רבותינו הראשונים, שאלמלא היה עניין המרגלים, אף אחד לא היה מצליח לעשות כלום. אבל מה? היות וכאן כבר נגזר על עם ישראל, המגזר על עם ישראל יישאר במדבר 40 שנה, והיות ונגזר על עם ישראל יישאר במדבר 40 שנה, עם ישראל היה במצב ירוד. כך מביא כאן הרמב"ן בתחילת הפרשה. נקרא אולי את הרמב"ן, כי הרמב"ן הזה מאוד מאוד יסודי. כותב הרמב"ן, והנה ישראל ביותם במדבר סיני לא הראה להם שום רעה. כי גם בדבר חטא העגל, שהיה חטא גדול ומפורסם, היו המתים מועטים וניצלו בתפילתו של משה רבנו, שהתנפל עליהם 40 יום, שהתנפל עליהם 40 יום ו-40 לילה, והם היו עודים אותו כנפשם ושומעים אליו, ואילו היה אדם מורד על משה רבנו בזמן ההוא, היו סוכלים אותו. ולכן סבל קורח גדולת אהרון וסבלו הבחורים מעלת הלוויים, וכל מעשיו של משה, אבל בבואם אל מדבר פרן, ונשרפו באש התבערה ומתו בקברות התאווה רבים, וכאשר חטאו במרגלים לא התפלל למשה עליהם, ולא בטלה הגזרה מהם, ומתו נשיאי כל השבטים במגפה לפני השם, ונגזר על כל העם שאיתמו במדבר ושם ימותו, אז הייתה נפש כל העם מרה, והיו אומרים בליבם כי יבואו להם בדברי משה תקלות. ואז מצא קורח מקום לחלוק על משה רבנו, וחשב כי ישמעו אליו העם, וזה הטעם לעמיתנו במדבר. אמרו, הנה הבאת אותנו למקום הזה, ולא קיימת בנו מה שנדרת לנו אל ארץ זבת חלב ודבש, כי לא נתת לנו חלה כלל, אבל נמות במדבר ונהיה קלים שם, כי גם זרינו לא יצאו מן המדבר לעולם, והתבטל מן הבנים מה שנדרת להם, כאשר נתבטל מן האבות, וזהו טעם תלונתם, הנה במקום הזה, אחר גזירת המגלגלים מיד, והקרוב כי היו אלו הניקלים כולם בחורות, כי על כן חרה להם על הכהונה, ולכך אמר להם משה שיקחו מחתות כמנהג הראשון, והתגלה הדבר אם יבחר השם בהם או בכהנים. אומר לנו הרמב"ן את היסוד המפורסם שלו, שרק עכשיו אחרי חטא המרגלים, שנגזר עליהם במדבר הזה איתמו ושם ימותו, אז היות והנפש של העם הייתה ירודה, היה מצב דפוק, ברגע שעם ישראל נמצא במצב נפשי ירוד, אז אתה יכול לארגן את המחלוקת הזאת. אבל מתי שעם ישראל נמצא במלוא כוחו ועונו, שם לא תוכל לעורר את המחלוקת הזאת. לכן ניצלו את הסיטואציה הזאת. מה הוא ראה לחלוק? כותב כאן רש"י במקום. על מה הוא חלק? אומר רש"י, הוא חלק על נשיאותו של אליצפן בן עוזיאל, שמינה הוא משה על בני קהת על פי הדיבור. אמר קורח, אחרי אבא ארבעה היו. אמרה מצער, חברון ועוזיאל. היו ארבעה אחים, שנאמר, ובני קורח אמרם יצהר, חברון ועוזיאל. אמרם הבכור נטלו שני בניו גדולה, אחד מלך, אחד כהן גדול. מי ראוי ליטול את השנייה? לא אני, שאני בן יצהר שהוא שני לאמרם, והוא מינה נשיא את בן אחיו הקטן מכולם, הרי אני חולק עליו וממטל את דבריו. אז מילא, אומר כאן רש"י, המחלוקת שלו על מה יצא? יצא על דבר אחד, על זה שמינו את אליצפן. משה רבינו אמר לו, לא אני ממנה, הקדוש ברוך הוא ממונה. לא אני אמרתי למנות את אהרון, הקדוש ברוך הוא אמר לי למנות, אז מילא אומר שלא תחשוב שאני יזמתי ואני עשיתי, הכל נעשה על פי השם. אומר כאן רש"י במקום,
ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי. מופיע כאן עד לוי, לא מופיע יעקב, מופיע רק עד החלק של לוי, יעקב לא מופיע. אותו דבר מופיע ודתן ואבירם, בני אליאב, אותו דבר. ואון בן פלד, בני ראובן, לא מופיע בן יעקב. נעצרו כאן, למה? כי יעקב אבינו ביקש בקהלם, אל תחת כבודי, הוא ביקש את הבקשה שלו שלא יזכירו אותו במחלוקת הזאת, ולכן נעצר בקהת בן לוי ולא עבר ליעקב אבינו. אבל מה? כותב רש"י במקום, שכאשר הם עמדו, הגיעו למעלה גדולה והיה להם את יחסם על הדוכן בדברי הימים, שם כן מוזכר בן יעקב. ראיתי הערה יפה מאוד בשם האדמור מבלגוראי, הוא שואל, מה היה החשש של יעקב אבינו? כן ישייכו אותו למחלוקת, לא ישלחו אותו למחלוקת. וכי על ידי זה שכתוב בן לוי, חשבתי שלוי הוא בן של, יצחק אבינו. אני יודע שהוא בן של יעקב אבינו, אז מה אתה, איך אומרים? אתה מסתיר את זה כאילו שאתה לא יודע במי מדובר. אם אתה כותב ויקח קורח בן יצהר, אז אתה יודע שאבא שלו הוא קהת. אם אבא שלו הוא קהת, אתה מבין שהסבא קוראים לו לוי. אם הסבא הוא לוי, אתה מבין שאבא הוא יעקב אבינו. מה זה יעזור שהוא ביקש? בבקשה, אל תזכיר אותי על המחלוקת הזאת. אומר הספר הזה רעיון מאוד מאוד יפה, באמת רעיון נחמד. אומר, דע לך שיעקב אבינו חשש שיגידו דבר אחד. הרי התורה כותבת בפרשת... בפרשה של הסתלק אברהם אבינו לבית עולמו, מה כתוב שם? שעשיו בא מן השדה והוא עייף. ברגע שהוא הגיע עייף מן השדה, אמר לו, ביקש ממנו, בבקשה תן לי לאכול עדשים. אמר לו, תשמע, תמכור בבקשה את הבכורה שלך, אם תמכור לי את הבכורה אני אתן לך עדשים. נו, אמר, הנה אנוכי הולך למות, ולמה? זה לי בכורה, אני לא צריך בכורה, אני בן כה הולך למות. מה הוא רצה? יעקב אבינו רצה להוציא ממנו את הבכורה. למה? כי בעבר כל מי שהיה בכור בבית, הוא היה בחינת הכהן של הבית. אמר יעקב, זה לא ייתכן שעשיו הזה אמנם הוא בכור, אבל עשיו הזה הוא לא מתנהג כאחד שראוי להיות כהן, והיות והוא לא ראוי להתנהג כמו כהן, לכן הוא פחד שהוא ימשיך להיות כהן, זה יהיה בושה, לכן הוא קנה את זה ממנו. אומר הספר, האדמור מבלגוראי בספר שלו, דבר יפה, הוא אומר, גם אותו דבר יכל להגיד גם קורח. מה זאת אומרת? אם יעקב יכול לעשות פעולה כזאת, לקלוט ממנו את הבכורה, כי הוא חושב שאח שלו לא מתאים, אז לכן הוא קונה ממנו את הבכורה, יכול עכשיו קורח להגיד, תשמע, אני חשבתי שאהרון לא מתאים, אני יותר מתאים לתפקיד הזה, ולכן אני מסלק אותו מהמלכות שלו. פחד יעקב שישייכו את המעשה הזה למה? ישייכו את המעשה הזה למה שיעקב אבינו קנה את הבכורה מעשיו, ובעצם הוא סילק אותו מהעבודה של הכהונה. אומר יעקב אבינו, בבקשה ריבונו של עולם, בקהלם אל תחת כבודי, אל תזכיר אותי במחלוקת הזאת. מה שאני עשיתי לעשיו, שלקחתי ממנו את הבכורה, זאת לא הסיבה שתחשוב שמה שהוא עושה עכשיו, זה דוגמת מה שאני עשיתי. לכן הוא עבר, בבקשה, כולם יודעים שזה יעקב, אבל אל תייחס את זה בן יעקב, תגיד, אם הסבא שלו עשה ככה, לא פלא שהוא גם מתנהג אותו דבר. אלה הדברים שכותב האדמור מבלגוראי, יסוד נפלא ביותר. אני רוצה רק לעמוד על עוד נקודה אחת שכותב עליה רש"י. בפרשה הקודמת, פרשת שלח שקראנו בשבוע שעבר, מסתיימת הפרשה במצוות ציצית. מסיימת התורה במצוות ציצית, שאנחנו אומרים אותה פעמיים ביום, בוקר וערב, דבר על בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על קפה וגיהם דורותם, ונתנו על ציצית וכו', זו הפרשה. הוא אומר רש"י, למה נשמחה הפרשה הזאת לכאן? בגלל סיבה אחת, הסיבה היא בגלל ש קורח חזר מבית המדרש וסיפר לכולם שיש מצוות ציצית, ואז אשתו אמרה לו לצאת למחלוקת כנגד ההוראה של משה רבינו ללבוש ציצית, להתעטף בטלית. אז לכן זה נשמח לכאן, תכף אנחנו נראה את זה קצת יותר בפנים, בסייעתא דשמיא. בחז"ל הקדושים ישנו עוד דבר מעבר לציצית. הוא בא לחלוק על משה רבינו ושאל את משה רבינו, אם אתה אומר שבכל כנף צריך לשים חוט אחד של תכלת, שאל אותו, מה קורה עם הבגד כולו תכלת? מה קורה אם יש לך בגד שכולו תכלת? גם צריך תכלת? אולי בבגד שהוא לבן צריך בכל כנף, צריך שיהיה חוט אחד של תכלת. היסוד של התכלת, חז"ל אומרים, תכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע לכיסא הכבוד. לא שהים הוא בצבע תכלת. לים אין צבע, הים הוא מים, הוא לא, אין לו צבע. אם תכניס עכשיו את המים לתוך חדר מדרגות, הוא לא יהיה לך בצבע של תכלת. התכלת שהוא מקבל זה תכלת שהוא מקבל מהשמיים, הם המאירים, גם השמיים הם לא בצבע תכלת. השמיים בבית צבע תכלת, כיוון שהאור שמאיר עליהם מכיסא הכבוד, שהוא בתכלת, הוא משפיע על הכל. כמו שידעו כולם, למה נקרא שמו שמיים? שמיים.
המים הם לא בצבע תכלת, המים הם בצבע שקוף, אבל משקיף עליהם הכיסא הכבוד, שהוא ודאי בצבע תכלת. לכן אומרים חז"ל, לובשים תכלת בציצית, כי תכלת דומה לים, וים דומה לרקיע, ורקיע זה כיסא הכבוד, אז זה מה שנקרא, מזכיר לאדם את כיסא הכבוד, ברגע שבן אדם מוזכר לו כיסא הכבוד, אז הוא אומר, אז הוא לא חוטא, כי יש לו כל הזמן מול העיניים שלו את כיסא הכבוד. בא קורח בעצה, זה לא עצה שלו, זה עצה של אשתו הרבנית, תכף אנחנו נראה. היא נתנה את העצה, ואמרה לו, בוא תשאל את משה רבינו, מה קורה לבן אדם שהולך עם בגד שכולו תכלת, האם גם כן צריך טיל תכלת? יכול להיות שמה שצריך טיל תכלת זה רק אם הבגד הוא לבן. אבל מה קורה אם כל הבגד הוא יהיה בתכלת, האם גם כן צריך תכלת? זה מה ששאלה הרבנית קורח את משה רבינו, את קורח, ואז קורח שאל את זה למשה רבינו. בחז"ל הקדושים במדרש מופיעה שאלה נוספת, האם בית שהוא מלא ספרים צריך מזוזה? האם הבית שיש לו מלא ספרים צריך מזוזה? זו השאלה הנוספת שהוא שאל. הכוונה מלא ספרים שיש בו ספר תורה, שאל, האם יש רש עין ה' פרשיות? בכתר כל על המזוזה יש לך פרשה אחת, שמה והיה עם שמוע, זה פרשה אחת שיש לך על המזוזה. האם בית שיש בו ספר תורה, שיש בו רש עין ה' פרשיות, האם גם כן צריך מזוזה או לא? זו השאלה השנייה. אמר משה רבינו, מה הקשר? ודאי שצריך מזוזה. אלה הדברים שכתוב בדברי רבותינו, ששאלה, שאל משה רבינו, את משה, שאל, סליחה, קורח את משה רבינו, אבל השאלות האלה מקורם מדבריה של אשת קורח. היא הייתה, תכף אנחנו נראה את זה, בסייעתא דשמיא בפנים. מה הוא רצה? מה היו השאלות האלה? מה מסתתר מאחורי השאלות האלה? אני אומר את זה בקצרה, למרות שבספר של האדמו"ר מסלונים, נתיבות שלום מסלונים, הוא מעריך מאוד להסביר את המחלוקת הזאת בקו, אבל היום אנחנו נלך בקו אחר. זה הרעיון, קודם כל נאמר את הרעיון שלו. אומרים, כותב רבינו בחיי ועוד, הוא רצה לקבל ממשה רבינו תשובה שאם הבגד כולו תכלת הוא לא צריך ציצית, ואם הבית מלא ספרים לא צריך מזוזה. זה הוא רצה להוציא. ואז מה? ואז הוא בא ואומר, תשמע, זה ודאי שצריך מנהיג. מתי צריך מנהיג? כאשר יש לך בית כנסת ויש לו 250 מתפללים, ואנשים הם לא כל כך בקיאים בענף ההלכה ולא יודעים את ההלכה, את ההלכות על בוריים, אז צריך שמורה דרך שיהיה רב, והרב במקום יגיד ככה, כשר, תרב, להגיד קדיש, לא להגיד קדיש, שברים תרועה, יחזיר את הבעל תוקע, יגיד ככה לעשות, ככה לעשות. זה התפקיד של הרב. והרב יגיד ככה, הרב הוא הקובע, כיוון שהוא איש הלכה, ואנחנו הולכים לפי הלכה, אז לכן הרב הוא קובע. אבל מה אתה עושה ויש לך בית כנסת, שכל הבית כנסת כולם תלמידי חכמים וכולם יודעים משנה ברורה ושולחן ערוך על בוריו. אתה צריך רב? כל אחד רב בפני עצמו וכל אחד יודע את כל ההלכות. אז הוא אמר לו, אם אתה אומר שצריך חוט אחד של תכלת, והחוט של תכלת הוא שפותר את הבגד, מה קורה לבגד שכולו תכלת? הוא אמר לו, בטח לא צריך. אם הוא יגיד לו לא צריך, אז התשובה תהיה בעיה. אם אתה, כל העם לא יודעים מה לעשות, אז צריכים את משה רבינו שידריך אותם מה לעשות. אבל אם כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו למדנו את התורה, אז לא צריך רב. זה היה הטכניקה, מזה הוא רצה, כך כותב רבינו בחיי, זה הטכניקה שהוא רצה לפעול. אני אקרא לכם קטע מרבינו בחיי, ויש בכללם עוד רמז, משל על ישראל, כי אם שילם לטלית שכולה תכלת ובית מלא ספרים, וכיוון בזה לומר, כי ישראל שכולם קדושים וכולם חשובים, מלאים מן המעלות, למה הצטררו למסתררים ולמתנסים עליהם? למה צריכים שמישהו יתעלה? כולם ברוך השם מושלמים, כולם יודעים, כולנו יודעים את התורה, אף על פי שספר בסיעת מצרים, הם אמרו לא צריך רב. זה הרעיון. יש את זה כאמור, אמרתי לכם בספר נתיבות שלום, יש את זה מהלך מאוד יפה, אולי פעם נדבר על זה ברצת השם, אבל זה הרעיון שכתוב כאן, זה מה שמסתתר מאחורה. יש את זה בירושלמי, עוד שאלה ששאלו אותם, והשאלה הבאה ששאלו אותם זה לגבי בהרת כגריס. מה הגודל של בהרת? אמר לו, תמה, פרחה בכולו טהור. מה הדין שלא פרחה בכולו טהור? אז אמר, אתה רואה, אתה ממציא דברים מהראש שלך. אם הגודל הוא כזה קטן, תמה, ופרח בכולו טהור, סימן שאת כל הדברים אתה מוציא מהלב שלך, ואתה אומר את הדברים מעצמך, בלי שזה המתיק, אלה הדברים שמופיעים בדברי רבותינו בנוסח המחלוקת הזאת. אנחנו בעזרת השם רוצים רק לעמוד על דברי רש"י נוספים, לא בתחילת הפרשה, אלא בהמשך. כותב רש"י בפרשה תזיין עוד זיין, וקורח שפיקח היה, מה ראה לשטות זו? קורח היה אדם פיקח, מה הוא ראה לשטות הזאת לבוא ולחלוק על משה רבינו? הרי לכאורה זה טיפשות, משה רבינו נותן התורה, אתה הולך לצאת למערכה נגד משה רבינו, מה הסוד הטמון כאן? כותב רש"י בשם חז"ל, אינו התעתו, העין שלו התעתה אותו. למה?
ראה שולשלת גדולה יוצאת ממנו, וראה את שמואל ששקול כנגד משה ואהרון, כמו שנאמר, משה ואהרון בכהניו, ושמואל בקורא שמו, קוראים אל השם. ואחד דלת משמרות עומדות מבני בניו, כולם מתנבאים ברוח הקודש, כמו שכתוב בספר דברי הימים, כל אלה בנים להימן, אמר קורח, אפשר כל הגדולה הזאת, אתה תדע לצאת ממני ואני אדום? אתה רואה שברוך השם, עתית לצאת ממני שמואל ששקול כנגד משה ואהרון, ואני אשב בשקט, למה ראו לו ברוח הקודש? כנראה שהעצם הראייה הזאת ברוח הקודש נועדה להסביר לו שבאמת עתיד לצאת ממנו אדם גדול, ואדם גדול הוא שמואל ששקול כנגד משה ואהרון. אז אם משה רבינו אמר, קחו לכם 250 מחטות, האיש אשר בחר בו, השם הוא הזה שנבחר, השם כולם תמותו, אמר מי נבחר? ודאי שאני, כי אני רואה שיצא ממני שמואל. אם יצא ממני שמואל, סימן שזה יצא ממני. אם יצא ממני, סימן שאני היחידי שנשאר לחיות. ולכן הוא יצא למחלוקת. אלה הדברים שאומרים רבותינו בסייעתא דשמיא סביב העניין הזה. ראיתי רעיון מאוד יפה בספר שנקרא בשם נחלת אליעזר. הוא עומד על רעיון מאוד מאוד מעניין. בספר נחלת אליעזר הוא אומר, צריך לדעת מה הייתה התביעה על קורח. לכאורה, אם רוח הקודש הראתה לו משהו, והוא רואה ברוח הקודש, אני לא יודע להגיד לכם מה זה רוח הקודש, אבל יש בני אדם שרואים רוח הקודש. אם אתה רואה משהו ברוח הקודש, סימן שהקודש ברוך הוא מדבר אליך. תסתכל גמרא במסכת עבודה זרה בדף כ' עמוד ב', אומרת הגמרא רשימה שלמה איך מגיעים לרוח הקודש. תורה מביאה לידי זהירות, זהירות לידי זריזות, וזריזות לנקיות, ונקיות לטהרה. יש רשימה שלמה, זה לא אתה בא ככה, אתה מקבל רוח הקודש. דבר רוח הקודש זה לא דבר פשוט. קראתי פעם שהגיע איזה אדם תמים אחד, בא לסטייפלר, מישהו אמר לו שלסטייפלר יש רוח הקודש. הסטייפלר הוא בא לקהילות יעקב, היה אבא של רבי חיים קניבסקי. הייתי הולך אליו הרבה פעמים, בעודי בחור, הייתי, לא, אנחנו אומרים, זה היה הדמות שתמיד עמדה מול עיניי. היה אדם קדוש וטהור, באמת פרוש מכל עני העולם הזה. הוא לא שמע מה מדברים איתו, הכל היו כותבים לו. הוא היה קורא, וכשהוא היה קורא, הוא גם היה קורא, גם היה צריך משקפיים, אבל הוא היה קורא את זה צמוד ככה לעיניים, וככה הוא היה קורא את גם המשניות, כל דבר, הוא קרא ככה צמוד העיניים, והוא יכל לקרוא, עד שהוא מוריד את העיניים, פתאום ראה מישהו מולה, אז הוא היה, בקיצור, היה, הכל נעשה, אז היית כותב לו מכתב, כשהיית כותב לו מכתב, הוא היה קורא את המכתב בקול, בקול היה קורא, רפואה שלמה לחולה, ככה וככה, ורפואה שלמה, היה קורא את השם, רפואה שלמה, צריך ברכה לזיווג הגון, הקדוש ברוך הוא ישלח לך, רפואה שלמה, הקדוש ברוך הוא ישלח לך זיווג עם הגונים, ככה היה קורא, והיה אומר לך את הדברים בקול, טוב, פעם אחת נכנס אליו איזה יהודי תמים, שמע שיש לו רוח הקודש, כנראה רצה ממנו את השש מספרים בלוטו של השבוע הקרוב, אז אמר לו, בבקשה, כתב לו כך, לכבוד הרב שליטה, רציתי לשאול שהרב יגיד לי דוגרי אם יש לו רוח הקודש. ככה הוא כתב לו, והרב קרא את זה בקול, הרב שליטה יגיד לי, בבקשה, דוגרי, האם יש לך רוח הקודש? אז הסטייפלר מסתכל עליו ואומר, מה זה דוגרי? את הכל הוא הבין, אבל לא הבין מה זה דוגרי. אז הוא כתב לו, וזה כתב לו, בפנים. דוגרי זה בפנים. אז הוא אמר לו, תסתלק מפה לפני שאני אתן לך שתי סתירות בדוגרי. אם זה בדוגרי, אז שיהיה בדוגרי עד הסוף, שיהיה בפנים. נו, אז הסטייפלר היה לו רוח הקודש, אחד שאל אותו אם יש לו רוח הקודש. הוא היה פעם אחד בא לבקש ממנו ברכה, אם מישהו היה כותב לו פתק בחול המועד, הוא היה, מה אתה כותב פתק בחול המועד? אז אחד רצה ברכה, אז מה הוא עשה? הלך לבית כנסת, הוריד את השלט ותן ברכה, ובא עם זה לסטייפלר. אמר, ותן ברכה, הוא היה מבסוט. שמישהו עקף את האיסור לכתוב בחול המועד, הלך הוריד ותן ברכה ונתן לו לקרוא את זה. אליו בו בת צחוק על פניו, הוא ברך אותו מאוד בחמימות מהרעיון הזה. טוב, בקיצור, רוח הקודש, לא כל אחד זוכה לרוח הקודש, ולא כל בבא מתחיל יש לו רוח הקודש. רוח הקודש זה אבוידו מן הקושו שבאוילום. איך אמר פעם מישהו, מי שיש לו לא אומר, ומי שאומר אין לו. אז כל אופן חז"ל אומרים, שלכן אמר, ראה לו רוח הקודש, ראה ברוח הקודש. נו, נשאל את השאלה, שואל הספר נחלת אליעזר, אז מה התביעה עליו? הוא ראה ברוח הקודש, יפן, אז מה אתה רוצה? אז זה מה שנקרא, נתן לו רוח גבית לצאת למאבק, אז מה אתה רוצה ממנו? כך שואל הספר נחלת אליעזר. אותו דבר, מצאנו שוב פעם סיפור עם רוח הקודש, גם כן, גמרא, מסכת ברכות, דף יוד, כולנו מכירים את הגמרא. חזקיה, המלך היה חולה. הגיע אליו הנביא ישעיהו בן אמוץ, ואומר לו, צב לביתך,
כי מת אתה ולא תחיה, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. שואלת הגמרא, בדרך כלל מי שמת לא חי, מה זה לא תחיה, מת אתה? מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא. זאת אומרת, מה עשיתי? אמר לו, לא התחתנת. התורה מצווה פרו ורבו מילאו את הארץ, לא התחתנת. אמר, מה, בגלל שלא התחתנתי, אני מגיע לי עונש מוות? הוא אומר, אתה חושב שתם ככה לא התחתנתי? ראיתי ברוח הקודש שיצאו מני בנים לא טובים. יצא לו בן אחד, מת צעיר, קראו לו רב שקה, מנשה נשאר, ובית המקדש נחרב בגינו של מנשה. העמיד צלם בהיכל, בעל ארבעה פרצופים, ואמר לקדוש ברוך הוא, בכל כיוון שלא תסתכל, תראה את העבודה זרה שלי. נו, אז יש לך בן אדם כזה, הוא אומר, אני מוותר על הנישואים, לא רוצה להינשא, לא רוצה להביא את הייצור הזה, שיחריב את בית המקדש. מה אמר לו? בידי כבשי רחמנה, למה לך? אל תעשה לנו חשבונות. קדוש ברוך הוא אמר לך להינשא, תינשא. מה שיצא ממך, לא עסקים שלך. מה שיצא הקדוש ברוך הוא יוצא ממך, מה שהוא רוצה, זה עסקים שלו, לא. בידי כבשי רחמנה, למה לך? אמר לו, טוב, אם ככה אתה אומר, יש לך בת, תן לי את הבת. אמר, לא אתן לך את הבת שלי, כיוון שאני לא רוצה, בת אלמנה, אתה הולך למות. וקיבלתי, באתי הוראה להודיע לך שאתה הולך לעזוב את העולם, לא אתן לך את הבת שלי, אתה תוך חודש לא פה, לא רוצה בת אלמנה. אמר לו, בן עמוץ, קלה נבואתך וצא, שכך מקובלני בבית אבי אבא, אפילו חרב חדה מונח על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים, שנאמר, לא יקטלני, אפילו יקטלני לא היחל, אפילו בשעת מיטה אני היחל לקדוש ברוך הוא. מיד אומרת הגמרא, ויסף חזקיה פנה ולקיר והתפלל, שהתפלל מקירות ליבו והאריכו לו את החיים ב-15 שנה. אלה הדברים המפורסמים. רבותיי, רואה ברוח הקודש, רואה ברוח הקודש שיצאו מן הבנים לא טובים. מה אתה רוצה שיעשה? אומר הספר, נחלתי עזר, לא נתנו לך רוח הקודש כדי שעל רוח הקודש תפסוק הלכה. הראו לך ברוח הקודש, ואתה אומר, למרות רוח הקודש, אני עושה מה שאני מצווה. אני מצווה על פריה ורביה, אז למרות מה שראיתי ברוח הקודש, זה מה שאמר לו הנביא, בעדי כבשי רחמנה, למה לך? אל תיכנס לחשבונות של הקדוש ברוך הוא. אתה מצווה, אם הנשמה הזאת צריכה לבוא, היא תבוא או אצלך, או אצל מישהו אחר, אז מה זה משנה? הקדוש ברוך הוא רוצה שהיא תבוא, ויש סיבה שהקדוש ברוך הוא רוצה שהיא תבוא, היא תבוא. אז מה אתה מתערב בחשבונו? למה אתה נכנס לכבשונו של הקדוש ברוך הוא? והאמת היא, היה לנו איזושהי תועלת מהדמות הזאת שנקראת בשם מנשה, אבל לא זה הזמן לעסוק בזה. אבל זה התביעה שהייתה עליו. אומר הספר נחלתי אליעזר, שהקדוש ברוך הוא נותן למישהו רוח הקודש, זה רוח הקודש כמו שנאמר, אין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד. ראית, אבל לא שאתה עושה עם זה משהו. אתה לא יכול לפסוק הלכה על פי רוח הקודש. ראית, אבל לא פסיקה לידי רוח הקודש. והוא מביא על זה מדרש, שהמדרש מופיע כאן, בסוף הפרשה שלנו, פרשת קורח, מספר המדרש. אדם אחד, כך אומר המדרש, מעשה באדם אחד, שהיה הולך מארץ ישראל לבבל. אדם אחד הלך מארץ ישראל בדרכו לבבל. הגיע באמצע הדרך, היה רעב, התיישב לאכול לחם. לקח לחם והתיישב לאכול לחם. ראה שני ציפורים מתנצים זה עם זה. הוא פגש שתי ציפורים שמריבים אחד עם השני, אחד עם הרב עם השני, הרג אחד מהם את חברו. אחד הציפורים עם המקור שלו הצליח להרוג את החבר שלו, אז אחד הציפורים מת. מה היה? הלך הציפור הזה שהרג את החבר שלו והרגיש עם זה לא טוב, שהוא לא הרג את החבר שלו, הוא הלך להביא איזה עשב, והעשב הזה יש לו סגולה להחיות מתים. נעשה הציפור אף הציפור, והגיע למקום ששם נמצא העשב, נקצה את העשב, הלך לקח את העשב ושם על הציפור המתה והיא קמה לתחייה ואפה. יפה מאוד. ראה את זה אותו אדם, יש לו עכשיו ביד, יש לו מכרה זהב, יש לו עשבים שמחיים מתים. אתה יודע מה אתה עושה עם דבר כזה? עשב שמחיים מתים, אתה בא איתו לבלינסון, תל השומר, אתה אומר, רבותיי, יש לי פה עשב שמחיים מתים, מי רוצה? בשעת הנשמע אתה יכול לפתוח קליניקה בעזרת השם. מי שרוצה להחיות מתים, יש לו ברוך התאם את העצים בידיים. יפה מאוד, אבל הוא לא היה בטוח שהעצים האלה הם מעל קילו. אולי הם יכולים להחיות רק ציפור, ציפור שוקלת קילו, 600 גרם. אז אולי שם העשב הזה עובד. מאמא שאמר שאולי לכבד משקל זה לא עובד, אז הוא לקח את זה, אומר את הגמרא, ואמר, נראה מה זה עושה. בדרך הוא פגש אריה שוכב מת, ואריה שכב מת, רגע שאריה היה מת, אז אמר, הנה עכשיו לדוק אם זה עובד גם בגדול. הלך שם את העשבים האלה על האף של אריה, אריה קם ממקומו, הרג אותו, אכל אותו על הרגע, פשוט אריה היה רעב, וחיסל אותו באותו רגע. זה מה שכתוב כאן, יפה, נגמר הסיפור. נו, תשאלו אותי שאלה, אז מי סיפר את הסיפור?
אם אתה אומר שהוא אכל אותו ואין אף אחד, אז מי סיפר את הסיפור? חייב להיות שהלך איתו עוד אחד, הוא לא הלך בדרך לבד. מארץ ישראל לבבל הוא הלך לבד, היה איתו עוד אחד. נו, תשאלו אותי, אז למה הוא לא אכל את השני? כי הוא כבר היה שבע מהראשון. אז לכן הוא סיפר את הסיפור, והסיפור הזה בא מאותו אחד. אמנם המדרש לא אומר את זה, אבל לפחות יש לנו כאן תועלת בעניין הזה. שואל הרב נחלת אליעזר, הרב אליעזר כהן בספרו, מה המדרש רוצה כאן? מה המדרש מספר את הסיפור הזה בסוף הפרשה? והוא אומר תשובה נפלאה, אומר תראה, קורח היה אדם גדול, היה לו רוח הקודש. אבל עם הרוח הקודש הזה מה עשה? הרג את עצמו ונכנס עם כל המשפחה שלו לתוך האדמה, לדורות עולם. על מה? שהיה לו רוח הקודש. רוח הקודש, כמו שנאמר, אין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. ראית ברוח הקודש, יצא לך בנים לא טובים. ראית שיצא ממך בן טוב, כמו שמואל הנביא. זה יפה מאוד, תריח בזה, תהנה מזה, אבל לא לצאת בגלל זה להשתמש ברוח הקודש כדי לחלוק. זה ודאי שלא. לא יוצאים להחלוק על מישהו בגלל שראית ברוח הקודש. זה לא מסתדר ביחד, אתה לא יכול להשתמש עם אותה תופעה. אותו דבר, גם מצאנו, אומר, גם אצל חזקיה המלך. חזקיה המלך ראה ברוח הקודש, ולכן מה? ולכן אתה אומר עליו שהקדוש ברוך הוא אומר על מצווה בתורה של פרו ורבו מילאו את הארץ וכבשוה. אתה לא יכול להשתמש במה שאתה רואה, להשתמש בזה נגד מה שכתוב בתורה. וזה מה שאומר, אתה לוקח את העשב הזה שמחיה, יש לך רוח הקודש, ועם הרוח הקודש הזה, מה אתה עושה? אתה משתמש בזה כדי להיכנס את האדמה ולהכניס את כולם לתוך האדמה. אלה הדברים שיש לנו כאן את היסוד הזה. באים כמה ספרים, ראיתי את זה בכמה ספרים, אי אפשר לפורטם כי רבים הם, אני אומר אחד מהם, ראיתי בספר דודאי יעקב, הוא אומר דבר נפלא. הוא אומר, למעשה, הוא אומר, שמואל הנביא נוצר כתוצאה ממחלוקת קורח. לא בגלל שקורח ראה ברוח הקודש. כל מה שנולד שמואל הנביא זה בגלל מה שקרה עם קורח. כלומר, למה הכוונה? הוא מביא דבר מעניין מאוד. כתוב בחז"ל הקדושים, שמבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. לא פחות ולא יותר, מבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. כתוב בחז"ל, מבני בניו של סיסרא למדו תורה בירושלים. מבני בניו של סנחריב, כתוב בחז"ל, לימדו תורה. אתה מוצא שהרבה הבנים שהם לימדו תורה, זה מה שכתוב. ומה הניעו מזה? שמעיה ואבטליון. מה פירוש הדבר? מבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק, מבני בניו של סנחריב למדו תורה, מבני בניו של סיסרא למדו תורה בירושלים. מה זה? מה הסוד? מה זוכים האנשים האלה שהם בזכותם בני משפחה שלהם לומדים תורה, מלמדים תורה? מה הסוד שתמון כאן? מה התשובה? התשובה היא פשוטה מאוד. כתוב בחז"ל הקדושים, מבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. מה הזכות שלו? אומר פשוט מאוד. כתוב בחז"ל, גדולה שרת הטבעת שהסירה חשברוש מידו ונתן אותה בידיו של המן יותר מ-48 נביאים ושבע נביאות שעמדו להם לישראל. יוצא שמה? המעשה הזה שהם עשו, מה הוא? המעשה הזה נתן את הכוח הזה שעם ישראל עשה תשובה שקבלת התורה מאהבה היה בזכותו של המן הרשע. כתוב בחז"ל שמה פירוש הדבר? כי המן בן עמדת הצורר כל היהודים. מה זה צורר כל היהודים? לצורר יש מה שנקרא, הוא צורר היהודים, אבל יש איזה עוד ביטוי. אדם צורר את הדברים שלו, צורר את זה בתוך מגבת, הוא צורר את הדברים. צורר זה נקרא מחבר, מלכד. המן בן עמדת הצורר כל היהודים, מה פירוש הדבר? המן בן עמדת החיבר את כל היהודים. כל היהודים התחברו בזכותו של המן בן עמדת. איפה מצאת שהתחברו בזכותו של המן בן עמדת? כי אם חזל, תראה מה שקרה. ארבע מצוות קיבלנו בזכות הנס הזה של פורים. משלוח מנות, מתנות לאביונים, ויש לנו גם סעודת מצווה וקריאת מגילה. ארבע מצוות שקיבלנו, וסיום קבלת התורה היה בזכותו של המן. ממה? קיימו וקיבלו היהודים. ממה הם קיבלו? בזכות מה? בזכות הגודל הנס שהם ראו שהקדוש ברוך הוא שמר עליהם, בזכות זה קרה הנס הגדול, שעם ישראל ניצל מגזירת המן. יוצא שמה? שהמן בן עמדת הרשע אומנם עשה דבר רע שרצה להשמיד, להרוג ולאבד, אבל כתוצאה מזה עם ישראל התקלקד, איך אמרה אסתר המלכה, לכנוס את כל היהודים, וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו וכולי וכולי. כל המעשה הזה בא לצורך מה? לצורך התלכדות של עם ישראל פנימה. זה המעשה הזה שקרה. ולמעשה, כתוצאה מהחיזוק הזה של המן, עם ישראל זכה לקבלת התורה. מה הקדוש ברוך הוא שילם לו? מבני בניו של המן למדו תורה בבני ברק. מבני בניו של סיסרא גם למדו. אותו דבר, כל הדברים האלה מלמדים אותך שברגע שבן אדם עושה פעולות מסוימות ומקרב את עם ישראל לקדוש ברוך הוא, דוחה למתנה. ראיתי בספר כל אריה, הוא כותב
שכתוב שפרו יקריב, מה זהו פרו יקריב? ברגע שהוא רדף אחרי עם ישראל, כתוב יקריב את ישראל לאביהם שבשמיים. הרגישו מצרים מאחור, היה מקדימה, הרגישו שהם עבודים, כמו שחזל אומרים במדרש, משל ליונה, שנס רודף אחריה והיא רוצה לברוח ולהיכנס בנקיקי הסלע, היא רוצה להיכנס, קופצת החוץ לנחש. אז היא נמצאת מה שנקרא במצב שהיא לא, היא חסרת אונים. מס מאחורה, נחש מקדימה, והיא באותה עם הכנפיים שלה מבקשת רחמים. ככה עם ישראל. מצרים מאחורה היה מקדימה, הם לא יודעים מה לעשות, מה הם? פרו יקריב, ועם ישראל צועק לקדוש ברוך הוא, תציל אותי. אז יקריב, יקריב, לא רק יקריב, אלא יקריב את ישראל, אביהם שבשמיים. מה שילם לו? אומר הספר כל אריה, אמנם רטרואקטיבית, אבל הוא שילם לו, שהבת שלו התגיירה, והבת שלו התגיירה, התחתנה עם כלב, וחזל הקדושים אומרים שזכו, שיצא להם שם שבע נביאים ונביאות, שיצא להם לדרך, דרך, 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 דרך בתיה בת פרו, שהתחתנה עם כלב, כמו שחזל מביאים בהרחבה גדולה. יוצא שמה? שיש לנו כאן כמה וכמה דברים שנעשו מסביב לעניין שפרו הקריב, הוא זכה לבתיה בת פרו, שיתמה התגיירה, ומו שכתוב עליה פסוקים בדברי היום, היא בהרחבה גדולה, למדנו מכאן את היסוד הזה שהקדוש ברוך הוא לפעמים גורם על ידי אנשים רעים, גורם לדברים טובים אצל עם ישראל, ועל זה הם בסוף מקבלים שכר. אותו דבר יש לנו גם כאן, קורח עשה מחלוקת, למחלוקת הזו הצטרפו 250 איש, למחלוקת הזו היה דתן ואבירם ואון בן פלט, וקורח, באדמה פתחה את פיה, והקדוש ברוך הוא הכין את האדמה הזאת, מתי? הכין אותה עוד בששת ימי בראשית, בערב שבת בין השמשות נבראה פי הארץ, פי האתון, פי הבאר, שלושה פיות נבראו בזמן הזה. רבותיי, המעשה הזה של בריאת הארץ יצר תהודה לעולמים, מה קורה לבן אדם שחולק על משה רבינו, וחיזק את האמונה של עם ישראל במשה רבינו. אז מה שילם לו הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא שילם לו מתנה. מה הוא שילם לו? שיצא ממנו שמואל ששקול כנגד משה ואהרון. לא שיצא ממנו שמואל כיוון שהוא קורח. קורח הייתה הסיבה שבגלל קורח זכינו לשמואל הנביא, כיוון שהוא יצא למחלוקת על משה רבינו, ועל זה שהוא יצא למחלוקת על משה רבינו נכנסו כולם לאדמה, וחזל אומרים לא רק שהם נכנסו, אפילו מחת שהייתה בישלה אצל מישהו גם נכנסה לתוך הבור, גם אם מישהו שם בניקוי יבש מכנסיים, הגיע מהניקוי יבש ישר לתוך הבור. פירוש הדבר שהמעשים שהם עשו, מה זה? המעשים שהוא עשה גרם לחיזוק האמונה של ויאמינו בהשם משה עבדו. כל מה שאמרו שמשה משקר ומשה ממציא דברים ולא היה כלום כי אין כלום, ומשה רבינו ממציא את הלכות מזוזה והלכות צרת והלכות ציצית, הכל משה רבינו ממציא. למרות שמשה רבינו יכל לענות להם תשובה, הוא לא יתן, לא יבקש להם תשובה. רבותיי, כל מי שאומר קורח, מי ששם תחלת, הוא שם תחלת מול העיניים, אז הוא ודאי ייזהר. הקדוש ברוך הוא אמר חוץ של תחלת, הוא לא אמר אם יש לך חולצה תחלת אתה מוגן. אם ככה, כל מי שהיה גר מול הים היה צריך להיות כולם חסידי קרצ'נב. למה? אם היה מזכיר לך את הקדוש ברוך הוא כל הזמן, אז כולם היו גרים ליד הים. אני חושב שאלה שגרים ליד הים הם עדיין קצת רחוקים מהקדוש ברוך הוא, אבל בעזרת השם התקרבו. אני חושב שטייסים שכל העם כל היום רואים את השמיים מול העיניים, ודאי שהיו צריכים להיות צדיקים גדולים. בינתיים עוד לא ראינו צדיקים גדולים שם בסביבה הזאת. לכן צריך לדעת מה זה הסוד הזה שנמצא כאן, שיש לנו כאן, משה רבינו יכל לענות להם. אם תחלת נותנת מענה, אז היינו צריכים לגור מול הים. אם תחלת נותנת מענה, היינו צריכים להיות טייסים, ואז כולם היו צדיקים. והתשובה שלא טייסים עושים את זה, ולא לגור מול הים עושה את זה. מה שעושה את זה, זה החוט של התחלת. אז זה ודאי לא החוט, תביא לי בקט שכולו תחלת, יצחת רצולה. ודאי שלא זה הסיפור, לא זה מונח כאן. טוב, עד כאן הדברים. למדנו מכאן יסוד נפלא, שאומרים שניים מרבותינו. דע לך שהיסוד הגדול כאן תלוי במה? תלוי בראייה שלו. הוא חשב שבאמת שמואל יצא ממנו, למעשה לא שמואל יצא ממנו, אלא כתוצאה מהקידוש השם שהוא עשה, שבעקבות המחלוקת הזאת כולם יכולים לגשת אל הבור של קורח, כמו שאומרת הגמרא בסנהדרין, כמו שאומרת הגמרא בבבא בסרא, אתה יכול לגשת איפה שנמצאים שם בני קורח ולשים את האוזן שלך ולשמוע איך הם צועקים משה אמת ותורתו אמת. אתה יכול לשמוע את זה עד עצם היום הזה. פירוש לדבר שהתקדש שם שמיים, התרומם שם שמיים, והתרוממות של שם שמיים הזה היא זאת שנתנה את המענה להבאת שמואל הנביא ששקול כנגד משה ואהרון. עד כאן הדברים שכותב הספר דודאי יעקב ועוד כמה וכמה דברים. ראיתי בשם ישמואל תשובה מאוד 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 יפה, רעיון יפה, שם ישמואל שנת תף ריש עין גימל, הוא כותב דבר פלא, באמת דבר נפלא ביותר. רבותיי,
הוא שואל שאלה, איך יכול להיות שקורח ראה שיצא ממנו שמואל והוא יצא למחלוקת? הוא ראה שיצא ממנו שמואל הנביא ויצא למחלוקת, מה מונח כאן? לא רק זה, ראה שמואל ששקול כנגד משה ואהרון. הוא אומר מה שהוא שמע מאבא שלו, בעל אבננזר. כתוב בסוק בסמופיע בספר שמואל א' בפרק ו', כאשר חזר הארון מהפלישתים, הרי ידוע על כולם שהפלישתים לקחו את הארון תוך כדי מלחמה, ואחרי זה שאול רץ פנימה ולקח את הלוחות מתוך הארון וחטף אותם חזרה, וחזר בחזרה למחנה ישראל, אבל הארון, כידוע על כולם, מסע את דרכו למחנה פלישתים. הגיע לפלישתים, והפלישתים האלה קיבלו כמה וכמה עונשים, אחד העונשים, הפסל שהם נפל ונכנס להם שם עכברים. בקיצור, כל מיני מה שכתוב בספר שמואל בהתחלה, בהרחבה גדולה. כשהם ראו שזה הצרה, שהארון הזה מביא להם רק צרות, אז מה הם עשו? עשו פעולה מאוד פשוטה, החזירו אותם את הפרות בחזרה. שמו את הארון על גבי פרות, והפרות הלכו וכל הזמן הראש שלהם היה אחורנית. הם לא הסתכלו קדימה, כל הזמן לכבודו של הארון הסתכלו כל הזמן אחורה, ושרו שירים. כתוב בפסוק, ותשרנה הפרות. מה הפרות שרו? אז יש גמרא במסכת עבודה זרה, כמדומני דף חפי, מביאה הגמרא. יש שם כמה וכמה פסוקים שחזל מביאים שהם שרו, רוני רוני השיטה, יש שם כמה פסוקים שהם אמרו. שואל הספר שם ישמואל, איך יכול להיות שפרות שרות, שרות, רוני רוני השיטה, או פסוקים אחרים, מאיפה יוצאים להם הפסוקים האלה? מאיפה זה יוצא? סתם ככה, זה פלא גדול, שפתאום פרה מדברת, מאיפה אתה מוצא דבר כזה? אז כבר יש לנו, המפרשים עונים, שמאז שהאתון פתחה, זה כבר לא פלא, הקדוש ברוך הוא קבע בבריאה, שהאתון תדבר, מאז כבר הרבה בעלי חיים דיברו, גם פה הפרות, וגם הפרים של אליהו שם, שהיה שם שני פרים, אחד אמר אני לא הולך, אני כן הולך, מצאנו, כבר לא היה ראשון, היו כבר עוד כמה. אז לכן, אחרי שאתה מוצא שהדומם, כמו שאתה מוצא שהפי האתון מדברת, או שהארץ מדברת, או שכל אחד מהם מדבר, זה כבר יש איזה השלכות, גם לדורות, לכן גם דוממים דיברו, אפילו העץ, שכאשר האדם הראשון נגע בו, כתוב בחז"ל, שהעץ צעק, אל תיגע בי, אל תגנוב. בכל אופן, אתה מוצא דברים כאלה שדוממים דיברו, הגורל דיבר, ברגע שעם ישראל התקרב להר סיני, אז כתוב בחז"ל, עד כאן הגבול, היה צועק, הר סיני היה צועק, והגבלת את ההר עד כאן הגבול לא להתקרב. אז מצאנו שיש דיבורים כאלה. הוא אומר, איך יכול להיות? אם אתה אומר שהגבול אמר עד כאן, בסדר, אז הגבול אמר עד כאן. אמרת בעץ, אל תיגע בעץ, אני מבין, אל תיגע בעץ. אבל שאתה מוצא שהפרות שרות, ואתה שר והפרות, פסוקים, רוני רוני השיטה, מביאים שם רשימה של פסוקים שהם שרו. הרשימה הזאת של הפסוקים, מאיפה יצא? מאיפה הם ידעו הפרות האלה לשיר? ואתה שרנה הפרות, מאיפה ידעו הפרות האלה לשיר? מה התשובה? יש להם רוח הקודש. רוח הקודש. איזה רוח הקודש יכול להיות בפרה? איזה רוח הקודש? פרה עם רוח הקודש. אתה תלך אליה, תגיד בקשה פרה, בקשה תתפלל על גדעון בן שרה, בקשה לרפואה שלמה. למה יש לך רוח הקודש? בדוגרי מה שנקרא. נו, יש לך בקשה, יש לך רוח הקודש. לפרה יש רוח הקודש, אתה תבקש ממנו בקשה, תתפללי עליי, אך האתון של בלעם. הוא דיברה, תיגש לאתון, תגיד בקשה, אני רואה שיש לך רוח הקודש, בקשה, שידוחים הגונים. יפה, אתה לא תיגש אליה, למה? כי אתה תבין שהרוח הקודש הזאת, זה לא רוח הקודש עליונה, זה לא רוח הקודש שאתה רואה דברים, אנשים שראו ברוח הקודש עליונה. מה אתה רואה? זה רוח הקודש, הוא ניתן לו כדי להראות לו מה יהיה כתוצאה מזה. הוא כותב שיש שני סוגים של רוח הקודש, רוח הקודש רוחני ויש רוח הקודש גשמית, כך הוא כותב. לכן הוא אומר, ורוח הקודש שהייתה שורה עליו לא הייתה מבחינת הנפשיות. למה? כיוון שנתקלקל בחמת הכפירה, יוזבו קרה במשה רבינו, הוא כפר שאמר אין תוירו מן השמיים, ומשה ממציא דברים, אז זה ודאי שזה לא רוח הקודש, אלא מה הכוונה? אלא רוח הקודש מבחינה בהמית שבו, כמו שהפרות שרו שירים יפים, ואין ספק שאין לפרות רוח הקודש נפשי, רק בהמי חומרי, וזה לא נקרא רוח הקודש. אש כתוב עליו שהיה לו רוח הקודש, אז הוא אומר זה כמו הפרות, כך אמר לו אבא שלו, בעל אבננזר. טוב. עד כאן הדברים שלמדנו, אני רוצה לתת לכם תגלית מאוד מאוד יפה. רבותיי, אנחנו כל הזמן אומרים, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים, מחלוקת שאיננה לשם שמיים אין סופה להתקיים. איזה מחלוקת לשם שמיים? מחלוקת שמאי והלל, מחלוקת שהיא לא לשם שמיים, מחלוקת קורח ועדתו. לא כתוב קורח ומוישה, קורח ועדתו, אומרים המפרשים שם בפרקי אבות, לא זה מה שרצה זה, רצה זה. לא מה שרצה זה, רצה זה. כל אחד רצה משהו אחר. אם הולכים אחרי דתן ואבירם בני ראובן,
הם לא רצו מה שרצה קורח, הם רצו שהעבודה תחזור לשבט ראובן, כי הוא הבכור, הוא הראשון, ויעקב אינו נתן את הבכורה ליוסף, אז הם הבגינו שהבכורה הייתה צריכה להיות אצל ראובן. אהרון, זה קורח רצה שוב דבר אחר, מחלוקת קורח ועדתו, כל אחד רצה משהו אחר, כל אחד סחב לכיוון אחר, אלה הדברים שמביאים רבותינו כאן בעניין הזה. התורה מונה כאן שלושה אנשים. איך השלושה? 250 איש, חוץ מזה, ויקח קורח בניצר בן קהת בן לוי, הוא הטופ, הוא הראשון, ואיתו ביחד היו 253 אנשים. מי היה? דתן, אבירם, און בן פלט ו-250 אנשים. מה זה, איזה חלוקה, איזה מין מספרים יש כאן? 250 ועוד שלושה, דתן, אבירם ואון בן פלט. כתוב מפרשים שקורח לקח סנהדרין קטנה מכל שבט. סנהדרין קטנה מונה 23 אנשים. 23 אנשים, אתה מכפיל את זה ב-11, 11 כפול 23, כמה זה? 253 אנשים. אני לא למדתי ליבה, אבל כנראה אתם יודעים כמה זה. אתה עושה 11 כפול, אז זה נותן לכם את המספר 253. זה 250, מובן 250. מי זה השלושה? את השלושה הוציאו בנפרד, מפרסמים אותם. דתן, אבירם ואון בן פלט. טוב, בעזר השם צריך לדבר גם על דתן ואבירם וגם על און בן פלט. אנחנו לא נספיק את הכל היום, אבל לפחות נדע ששלושת הדמויות האלה הם שלושת הדמויות הכי מרכזיות במחלוקת הזאת. הכי מרכזיות. כותב אור החיים הקדוש בפרשת פנחס, תכף נראה אותו בפנים, שעיקר המחלוקת היא דתן ואבירם. זה עיקר המחלוקת, לא קורח. קורח עצמו היה מזמן נרגע ולא עושה בלגן. קורח היה אדם רציני, מתואני אהרון היה אדם לא פשוט קורח. הוא יצא למחלוקת, כמי שחימם אותו זה דתן ואבירם. דתן ואבירם, וכמובן אשתו, היא חיממה אותו, זה מספר 2-3 של המחלוקת הזאת, דתן ואבירם. כותב אור החיים הקדוש ואבן עזרא, אבן עזרא מרבותינו הראשונים, אור החיים הקדוש מרבותינו האחרונים. כותב לנו בפרשת פנחס, התורה מונה את כל שמות האנשים שנכנסים לארץ, הרי מדובר כאן בסיום הכהונה של משה רבינו, אחרי המגפה שהייתה שם בדבר כוסבי בצור, אומרת התורה, ויהי אחר, אחרי המגפה, ויאמר השם אל משה, שאו את ראש עדת כל בני ישראל, בני 20 שנה ומעלה לבית אבותם, כל יוצא צבא וסופרים אותם. יפה, זה המניין. כותב כאן רש"י במקום, למה? משל לרועה שנכנסו זאבים לתוך עדרו והרגו בהם, והוא מונה אותם, לידע מניין הותרות. דבר אחר, כשיצאו ממצרים נמסרו למשה, נמסרו לו במניין. עכשיו שקרב למות והחזיר צונו, מחזירו במניין. מופיעים פה השמות של השבטים. ראובן בכור ישראל, בני ראובן, חנוך, משפחת החנוכי. לפלום, משפחת הפלואי. לחצרון, משפחת החצרוני. לחרמי, משפחת הכרמי. אלה משפחות הראובני, והיו קודם 43,730. ובני פלו אליאב. ובני אליאב, למה כתוב בני ולא? מצאנו את זה כמה פעמים בתורה. ובני דן חושים. למרות שהיה אחד, מופיע גם כבני. ובני אליאב, נמואל ודתן ואבירם. הוא דתן ואבירם, קריאי העדה, אשר יצאו על משה ועל אהרון בעדת קורח, בעצותם על השם. ותפתח הארץ את פיה, ותבלע אותם ואת קורח ומות העדה, באכול האש את 50 או 200 איש והיו לנס. ובני קורח לא מתו. אלה הדברים הידועים, נתבצר להם מקום, כמו שרש"י מביא, נתבצר להם המחלוקת, יראו בתשובה, ולכן בגינה יצאו מהגיהנום, כך מופיע בחז"ל, בסנהדרין קופיות, וברש"י בתהילים. רבותיי, אם תשימו לב, במזמור קופה בתהילים, אני חושב, כתוב שמה, שהעניין הזה של קורח ועדתו כתוב, מוזכרים שם רק דתן ואבירם, ותכס על הדת אבירם. דתן ואבירם, קורח אפילו לא מוזכר שם בכלל. למה לא מוזכר שם? הפשט הוא שקורח, גם דוד המלך אומר בתהילים, קורח הוא לא הסיבה המרכזית למחלוקת. הסיבה המרכזית למחלוקת הוא דווקא דתן ואבירם. אומר כאן אור החיים הקדוש. מה אומרת התורה? קריאי העדה אשר יצאו על משה ועל אהרון בעדת קורח, בהצותם על השם. פעמיים אתה מופיע כאן, המילה יצאו. קריאי מועד אשר יצאו על משה ועל אהרון בעדת קורח, בהצותם על השם, כותב אור החיים, ונראה. כי לא בא כתוב כאן אלא לומר שהן הנה היו סיבה לכל מעשה קורח. כי יחפוץ השם לפרסם הרשעים שהם סיבה לרשע הנעשה. והוא אומרו,
הודתן אשר ייצאו פירוש את אחרים על השם ומשה עבדו, ואפשר שגם את קורח הם הכתיעו, וגם שאמר הכתוב היקח קורח נראה שמעצמו עשה, ואפשר שהיה לומר שקדם לו מהם ולעולם הם ייצאו אותו. אומר החיים הקדוש, מי שארגן את כל המחלוקת הזאת קוראים לו דתן ואבירם. אותו דבר כותב אבן עזרא, והנה רעת דתן ואבירם קשה מרעת קורח. הם היו המרכזיים, מעוררי המחלוקת המרכזית. זה לא מתחיל מעכשיו, זה מתחיל עוד ממשה רבינו שהגיע למצרים, מי שחיכה לו כשיצאו מפרו, מי היה דתן ואבירם. אומר רש"י, הם התירו את המן, דתן ואבירם כל הזמן ניתנה ראש ונשוב המצרימה, הכל דתן ואבירם. דתן ואבירם עצמם גם שווים דרשה, אבל נשאיר את זה למועד אחר, אלה הדברים שכתובים כאן בדברי רבותינו בסייעתא דשמיא. אם ככה למדנו שדתן ואבירם הם המרכזים. יש כאן עוד דמות אחת שנקראת און בן פלט. און בן פלט הוא דמות לא מוכרת, גם לא כל כך ידוע מיהו. אומנם רש"י כותב דתן ואבירם ואון בן פלט בני ראובן, כותב רש"י כולם בני ראובן, גם דתן, גם אבירם, גם און בן פלט. שואל השבטי חכמים במקום בשם המזרחי, לא תמצא בבני ראובן מישהו שקוראים לו און, וגם לא תמצאי מישהו שקוראים לו פלו. אין לא און ולא פלו, לא תמצא את השם הזה. ולכן לא יודעים מי זה השם הזה. החזקוני כותב שהשם הזה פלו הוא השם שמופיע בפרשת ויגש, כאשר יורדים למצרים, שם הוא מופיע, והוא מופיע גם בפרשת פנחס, במניין שמונים אותם. אומרת התורה, השם שלו קוראים לו פלו, זה השם שלו. פלו זה השם שלו. און בן פלט זה לא און בן פלט, אלא זה און בן פלו, זה השם שלו. פלו מופיע ברשימה, ארבעת הילדים של ראובן, חנוך, פלו, חסרון וחרמי. אז השם הזה פלו. אז למה החליפו לו זה און בן פלט? אז הגמרא אומרת, און שישב כל ימיו בענינות על זה שהוא עשה מחלוקת, בן פלט שהוא ראה שנעשו לו פלאי פלאות. אני רוצה רק לעמוד על נקודה אחת היום. אומרת הגמרא, מביאה פסוק בספר משלי, פרק י' ד', אומר שלמה המלך החכם מכל אדם, חוכמת נשים בנתה ביתה ואיוולת בידה תהרסנה. חוכמת נשים בנתה ביתה, זאת אשתו של און בן פלט, ואיוולת בידה תהרסנה זה אשתו של קורח. עד כאן ידועים הדברים ומפורסמים. מה ההמשך של זה? חצבה עמודי השיבה, עומד על זה החתם סופר ועוד ספרים, נשאיר את זה כרגע. רבותיי, מה שנוגע אלינו, חוכמת נשים בנתה ביתה, חוכמתה של אשת און בן פלט הצילה את און ואת כל המשפחה שלו, כי הרי דתן ואבירם נכנסו הם, נשיהם וטפם, היא הצילה אותו. מי דרדרה אותו לכל המחלוקת הזאת? זאת אשת קורח, היא דרדרה אותו. מה קרה? כתוב בחז"ל, לאחר שקראנו פרשת בעלותך, שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו לטהר את הלווים ולהכין אותם לעבודה, הוא גם מצווה אותו לגלח את הלווים. צריכים לגלח את הלווים, זה חלק מהטהרה שלהם, כמו שעושים למצורע, כמו שעושים לנזיר, בשעה שהוא גומר את הנזירות שלו. אותו דבר גם כאן, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו ללכת ולעשות לנביאים, לעשות להם תגלחת. ככה הקדוש ברוך הוא אומר. יפה, מגיע קורח, הוא היה לוי, ויועד והיה לוי, ציוו לעשות לו קרחת, לעשות לו לטהר אותו. הוא חוזר הביתה, בלי זקן, בלי פאות, בלי שערות על הראש, הכל, תגלחת מלאה. הוא מצלצל בדלת, הגברת קורח מסתכלת בקוקר, והיא רואה בן אדם שלא מוכר, יש לו ראש כמו אבטיח, אין שם שערה אחת על הראש, היא פחדה לפתוח את הדלת, אומר, מי זה בחוץ כזה, נינג'ה, מי זה הדבר הזה פה נמצא בחוץ כזה, מין בעבר מפחיד. אז אמר לה, זה אני קורח. אז אומר, טוב, תן סימן שאתה קורח. מי אמר שאתה קורח? אתה לא נראה קורח, אתה נראה קרח, קורח אתה לא נראה, מי אתה? אז אומר, טוב, נתן לה סימנים, פתחה לו את הדלת, אומר, מה עבר עליך? תראה, תראה אתה נראה, אין לך שרה אחת? אומר, כן, משה רבינו עשה את זה לכל הלווים. מה פתאום, כל הלווים? אז כן, עשה כל הלווים. אמר לה, מה את רוצה? אמרה לו, מה, כל הלווים? אפילו הוא, משה רבינו, עשה את זה לעצמו, גם הוא קרח לגמרי, לא נשאר ממנו כלום. ככה הקדוש ברוך הוא ציווה. אמרה לו, תדע לך, הוא צוחק עליכם ומתנהג לכם עם השערות שלכם כמו גללים. אומר, למה? כי השערות של המצור, של הנזיר הולכות למזבח, ואת השערות שלכם הוא זרק, הוא צוחק לכם, לועג לכם. כאן התחיל כל המחלוקת, היא חיממה את כל הגזרה כנגד המחלוקת הזאת. נו, ואז בא משה רבינו הביתה
ואמר לה, למדנו היום שחוט אחד של תכלת פותר, והיא שאלה את השאלה. מה השאלה? למה צריך חוט אחד של תכלת? נעשה בגד שכולו תכלת. נו, יפה מאוד, ועל זה בגד שכולו תכלת, לא יתחו את זה. אמר, טוב, אני שאל משה רבינו. היא אמרה, אני אעשה לכם בגדים מתכלת. היא הייתה הפעילה המרכזית לחימום הגזרה כנגד קורח. אלה הדברים שמופיע בדברי חז"ל הקדושים. ועליה נאמר, איוולת בידה תארסנה, זה מה שכתוב. רבותיי, אני רוצה להביא לכם תגלית. התגלית הזאת היא באמת תגלית מרכזית מאוד. מופיע בספר חמדת ימים. יש שני חמדת ימים. יש חמדת ימים אחד שאסור ללמוד אותו, זה החמדת ימים הזה, זה של נתן העזתי, אותו לא נוגעים בו, כי הוא מלא כפירה, לא נוגעים בספר הזה. ויש ספר אחד, חמדת ימים, שחיבר אותו רבי שלום שבזי. רבי שלום שבזי נפטר בערך לפני 300 שנה, נפטר, נולד לפני 400, הוא חי 100 שנה, ביום שהוא נפטר, נולד רבי שלום שרעבי, אז המשיכה השולשלת הזאת. נו, רבי שלום שבזי, עברה 300 שנה בערך מפטירתו. רבותיי, הוא כותב, ויקח קורח, מה זה ויקח קורח? ויקח מצאנו בשידוחים, בנישואים, מצאנו ויקח. המצאה של ליקוחים, מצאנו בנישואים. אומר, אמר הקדוש ברוך הוא, ויקח קורח, אתה יודע מה הבעיה של קורח? שקורח התחתן עם אישה שגמרה לו את החיים. זה הבעיה. ויקח קורח, על חתונה שהוא עשה, זה גמר אותו. מי זאת אשת קורח? תשמעו דבר פלא. רבי שלום שבזי, זכר צדיק לברכה. אשת קורח, מני, כותב רבי שלום שבזי, היא אחותם של דתן ואבירם. פירוש הדבר, יש לנו דתן ואבירם, שני כלים חזקים מאוד שנלחמים כנגד משה רבנו, ועכשיו מתוך בבית של קורח יצאה מורדת חדשה. מי זה המורדת החדשה? אשתו של קורח, מי היא? אחות של דתן ואבירם. אחות של דתן ואבירם, יש לנו שלישייה, שלושה אחים, להבדיל, יש לנו משה, אהרון ומרים, ששלושה פרנסים טובים נמתו להם מישראל, וכנגד זה בכוח של הרע, מי יש לנו? יש לנו דתן ואבירם שבאים עוד נגד משה רבינו, ואחותם שהתחתנה בסוף עם קורח, ומה קרה? עכשיו היא מתוך הבית נימה, היא הולכת ולוקחת את קורח, ומוציאה אותו למלחמה. וכנגדם אומרים חז"ל, באה אשתו של און בן פלט, שאמרה לו, תשמע, בכל מצב לא תרוויח, לא תרוויח שום דבר, לא מזה ולא מזה. אם משה יצליח, אתה לא תהיה שום דבר, אם קורח יצליח, אתה גם כן לא תהיה שום דבר. אז אני לא תרוויח מהמחלוקת הזאת, מה לך להתערב? הוא אומר, אבל נשבעתי להם, נשבעתי להם שאני מסתרף איתם. מה, תעזוב את השבועה, אל תתייחס לשבועה. אלא מה? הוא אומר, אני אדאג לך, נפתור אותך מהשבועה. מה עשתה? השקטה אותו יין. השקטה אותו יין, הוא שתה לשוחרה ונרדם. הוא נרדם וישן בתוך אוהלו. מה היא עשתה? ישבה על הפתח של האוהל, סתרה את שערות ראשה, והחליטה עכשיו לסרק את זה, אני יודע, לצבוע את השיער. עשתה משהו שם מחוץ, כולם באו, ראו את אשתו עם שיער של הפרוע, ברחו משם כולם. לחלוק על מוישה רבינו, הם יכלו לחלוק. להגיד שמוישה רבינו ממציא דברים זה בסדר, להגיד שמוישה רבינו אין תורה מן השמיים זה בסדר, אבל שישה סותרת שם לא מתקרבים חס וחלילה, כל העדה כולם קדושים, אבל תוכם השם, שואל הספר, מעיינה של תורה, מה פתאום היא עשתה את זה, מה פתאום היא סתרה את שרה, אומר פשוט מאוד, הם רצו מה? שקחת כהונה, מה אתה רוצה, אתה מלך ואח שלך כהן גדול, גם אנחנו קוראים כהנים, וביקשתם גם כהונה, גם הם רוצים להיות כהנים, אמרה אשת און, אם אני אסתרסור את צערים, יבינו שאנחנו לא יכולים להיות כהנים. למה? כי הגמרא אומרת במסכת יומא, אומרת הגמרא, שהייתה אישה אחת שקראו לה אישה הקמחית, שמה עשתה אישה הקמחית? מעולם לא ראו קורות ביתה את שערות ראשה, ולכן מה? זכתה ששבע מבניה כהנים גדולים. פירוש דבר שהכוח הזה, שאדם ששומר הצניעות, הוא נותן את הכוח שיש לו נכדים ויש לו בנים כהנים גדולים. אמרה אשתון, אם אני יושב בחוץ עם השיער, אז כולם יגידו, תשמע, כאן כהן גודל גדל שפינדן את הראש. הוא אומר, כהנים גדולים לא יכולים לצאת מבית כזה שהאישה סותרת את ראשה באמצע הרחוב. ודאי שזה לא יהיה, ועל ידי זה שיגידו את זה, הם ילכו משם ויגידו, תשמע, גם אם הוא ירצה להסתרף, לא מקבל אותו. תשמע, אחד כזה, אשתו כזאת, כהן גדול בדי לא יכול להיות. לא צריך אותו שום דבר, ולכן זה מנע אותו מהמחלוקת. למדנו מכאן. חז"ל הקדושים, ולא תהיה כקורח ועדתו, כמה אדם צריך לברוח ממחלוקת, ולא לו קשר למחלוקת, ולא שום דבר עם מחלוקת. שמעתי פעם ש...
ששניים התווכחו אם אחד עשה סירחון בחדר מדרגות או לא עשה סירחון בחדר מדרגות. אם מה שהוא עשה זה כן סירחון, לא סירחון. והגיע השכן אחד ואמרו לו, oh, הנה אתה תהיה השופט. יש סירחון או אין סירחון? נו, מה הוא עושה עכשיו? אם הוא אומר שיש, הוא מסתכסך עם זה. הוא אומר שאין, הוא מסתכסך עם זה. מה הוא אומר? הוא אומר, לא פגשתם את הבן אדם האחרון. אני כבר שבוע עם טיפות אף, סתום לי כל המערות של בית ג'וברין. לא מריח, לא שריפה ולא קיגל ולא צ'ון, הכל סתום. תחפשו מישהו אחר. הוא אומר, כשבא אליך מישהו, הוא אומר לך, תחליט במחלוקת. הוא אומר, תשמע, אני לא מריח כבר שבוע, לא אל תערב אותי בעניינים האלה. ברגע שאתה נכנס לתיק הזה, אתה מסתבר. אל תתערב במחלוקת, תגיד, לא מבין מפה, לא מזה ולא מזה. אל תתערב במחלוקת. מחלוקת זה דבר הכי נורא שיכול להיות בעם ישראל. ולכן, יזכנו הקדוש ברוך הוא שתשרוד בינינו אהבה ואחווה ושלום ורעות, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. אבי חנניה בן הקשיא מרצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך בא להם תורה ותותו שנאמר, אדוני חופץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.